לפני אבא חטוב הייתי שוקל 86 ועכשיו אני שוקל 76. ביקשתי לרדת 10 קילו, ירדתי. אני ב-61. לפני אבא חטוב הייתי שוקל 86 ועכשיו אני שוקל 76. ביקשתי לרדת 10 קילו, ירדתי, אבל אני ממשיך, אז כנראה שאני ארד עוד. כשהייתי הולך לים, אז היו רואים את הקרס. הצטרפתי לקבוצה הזאת בשביל להוריד את הקרס, להיראות יותר נורמלי. ניסיתי להוריד משקל, לאכול בצורה מסודרת, ארוחות בוקר, צהריים, באמצע, פרסק. זה לא כמו אצל צביקה, באבא חטוף, ששם הוא כל יום מדבר איתך, וכל יום מסביר מה לעשות. מה שתפס אותי בעניין של צביקה, שהוא אמר שאפשר להוריד, להישאר ככה, וגם לאורך זמן. זאת אומרת, אתה תאכל מה שאתה רוצה, ולאורך זמן אני מרגיש מלא. אני מלא כל הזמן, ולא חסר לי שום דבר. נראה לי שכל הדיאטה הזאת זה הורמונים ואיזון טוב בגוף, כמעט ולא אוכל לחם. גם ביום שישי שאני רוצה לאכול, אני כמעט ולא אוכל. השיטה מאוד מאוד פשוטה. אין פה הרבה לשבת ולחשוב מה אתה עושה. לא להפריז, וזה הקטע, לא להפריז. לפעמים בא לי בערב קצת גרעינים מזה, אז אני לוקח חופן. הדיאטה מאוד מאוד מאוזנת, אין דברים שקשה לעשות, ממש קל. כשאני מסתכל על עצמי ועשיתי בדיקות לא מזמן, בדיקות דם, אז כל הבדיקות באמצע, ממש הכל באמצע, זה דבר מפליא. הפכתי להיות גם צעיר וגם אני מרגיש רענן יותר, אני ערני כל היום. אז הייתי קם, הייתי עייף, הייתי מרגיש רק רוצה ללכת לישון, היום אני מרגיש בכיף. עשיתי תרגילים, מה שדביקה נתן, תרגילים מאוד מאוד קלים. זה גם 4 דקות, 3 דקות, 5 דקות, ואני כל יום עושה משהו מתוכם. כל המכנסיים נופלות לי. וקניתי רק לפני חודשיים, 3, 2 ג'ינסים, והם כבר נופלים לי, וזהו, כנראה שאני צריך לרדת לפחות מספר. אבא חטוב, סבא חטוב גם, ששמונה נכדים, כבר הנכדה רוצה לעשות גם את הדיאטה. כל מה שהיה השתנה לטובה. גם הילדים, גם הנכדים רואים, מחמיאים לי, כל הכבוד לך. ואנשים שואלים אותי איך, אז אני אומר להם, אבא חטוב, אם אתם רוצים, אני אתן לכם אינפורמציה. לא קשה, ממש לא קשה, ותלכו לזה, זה כיף.